ארבעת המילים האלה נפרדתי מיוסף חיים לפני שנתיים שהוא נכתב פה במקום הזה ליד הדלת הזאת. הנה אתם רואים, אני והוא עמדנו ממש בני החטיפה. הוא בירך על ארבעת המילים האלה, אני עד היום שומר על זה, וברגע שהוא בירך על זה שמתי את היד שלי על הראש שלו, ללא שום ידע מה הולך לקרות, ואמרתי לו שזכות ארבעת המילים האלה הקדוש ברוך הוא יציל אותך מן המוות. והשנה קניתי לו ארבעת המילים חדשות ויפות. בעזרת השם אני מאמין באמונה שלמה שיוסף חיים יברך על ארבעת המילים האלה השנה, והקדוש ברוך הוא יחזיר אותו מהשבי בעזרת השם, אותו ואת כל החטופים.